בפרשת השבוע, פרשת חוקת, אחד הדברים המעניינים זה הנושא של נחש הנחושת. בני ישראל היו במדבר והם עשו מה שהם עשו, והם גרמו לקדוש ברוך הוא לשלוח להם נחשים שרפים שנשכו אותם. וכשעם ישראל צעק ובחל לקדוש ברוך הוא שהוא רוצה להשתחרר מהנחש, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה לעשות נחש נחושת, לשים אותו על עמוד, על נס, וכל אדם שנחש נשך אותו היה מסתכל על הנחש נחושת והיה מתרפא. הרעיון הזה שנחש נושך ואחר כך נחש מרפא, זה הפך להיות משהו מאוד מאוד משמעותי בתודעה של האנשים. גם במובן הרפואי, אנחנו יודעים שהרבה שנים אחר כך האדם גילה את הכוח שיש לחיסון, שכשמכניסים איזשהו חיידק, הגוף באופן טבעי מתנגד לו ובונה מערכת חיסון. זאת אומרת, הנחש עצמו, המחלה עצמה, יוצרת נוגדנים למחלה. זה הפך להיות סמל היום בכל העולם, סמל של רפואה, נחש נחושת. הייתי אומר שהמסר של נחש הנחושת הוא מסר שהוא לא קשור רק לרפואה, אלא הוא מלמד אותנו שכל פעם שהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר לנו מסר, הוא עושה את זה באמצעות נשיכה, או איך שאומרים את זה היום, עקיצה. יש איזושהי עקיצה שמקבלים, והעקיצה הזאת היא מעוררת את האדם לחושבים, להתבוננות. הוא מנסה לחשוב מה קרה, מה היה, מדוע זה בא, ובדרך כלל באותה הקיצה, באותה הבעיה, תמונה גם ההפתעה של הפתרון. גם היום יודעים שמההרס של הנחש עושים את הרפואה, את הפתרון, וכן כל כך יוצא בזה. אז אני רוצה היום להקדיש את השיעור לנושא הזה של נחש שהופך לרפואה. הקיצה שהופכת להיות לתרופה, ולא במובן הרפואי בלבד, אלא במובן הנפשי בהרבה תחומים של החיים. אני רוצה לפתוח בסיפור קטן. אנחנו בני ישראל מצווים בתרי"ג מצוות, והגויים מצווים בשבע מצוות. שבע המצוות, כמו התרי"ג מצוות, זה לא המספר הפשוט שלהם. 613 מצוות, אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שיש לנו הרבה יותר פרטים, כי בכל מצווה יש המון המון פרטים. גם בשבע מצוות של הגויים יש המון פרטים. תיקחו למשל, אחת המצוות זה שהם יעשו חוקים ומשפטים צודקים, לנהל בהם את החברה התקינה. זה אחד משבע מצוות בני נוח. תחשבו שבתוך המצווה הזאת אפשר להכניס ספרים שלמים של כללים הוגנים, כללי מסע ומתן, כללי עסקים, כללי האנישה לאדם שהתנהג שלא כשורה. בקיצור, הרמב״ם כותב שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו שעם ישראל מצווה לשמור את השבע, ללמד את השבע מצוות הללו את הגויים, והגויים מצווים לשמור את השבע מצוות הללו לא מפני שהם רוצים להיות אנשים טובים וישרים, אלא מפני שכך ציווה הקדוש ברוך הוא את משה עבורם. הייתה אפילו הזדמנות אחת שבאחת משיחותיו הרבי הזכיר שהמצווה הזאת היא קצת הוזנחה במשך הדורות. הייתה לזה סיבה פרקטית,
מפני שאנחנו היינו בגלות מאוד חזקה תחת מגפיים של גויים, ולא היה לנו אפשרות אפילו לנשום כמו שצריך ולאכול ולשתות כמו שצריך ולנהל את המשפחה שלנו כמו שצריך. אז על אחת כמה וכמה שלא היה לנו כוח לבוא ולדבר עם הגויים על שבע מצוות שלהם. הם לא היו במצב רוח לשמוע מאיתנו איזה שהם הוראות, איזה שהם הצעות בנוגע להנהגה שלהם. אבל ככל שמתקדם הזמן לקראת הגאולה האמיתית והשלמה, נעשה יותר ויותר אפשרות, יותר כוח. ובאחת ההזדמנויות הרבי פעם הזכיר שגם השואה האיומה שנדחה על יהדות אירופה היא באה כתוצאה מזה שאותם הגויים לא שמרו על שבע מצוות. אפילו היה איזושהי התייחסות שאם אנחנו היינו עושים מספיק כדי לפרסם ולהפיץ את השבע מצוות, הדבר הזה לא היה קורה. אותו דבר ההתייחסות שלו הייתה בנוגע לגויים שגרים פה בארץ ישראל, שהם עושים מה שבא להם מבחינת הצדק, היושר, מבחינת השמירה על חיי אדם. אני אומר במרכאות, אצלהם יש מצווה להרוג בני אדם. אז אילו היו מחדירים להם יותר את הנושא של שבע מצוות בני נוח, אז המצב שלנו היה טוב יותר, ואנחנו משתדלים לעשות את זה כפי כוחנו. לענייננו, אני רוצה לספר לכם על חבר שהוא עובד ביום יום שלו עם פועלים לא יהודים, פועלים ערבים. ומכיוון שהוא חסיד חב"ד, אז הוא מנסה כל הזמן לדבר איתם על הנושא של שבע מצוות. הוא רוצה ללמוד איתם את השבע מצוות. אז הוא הביא להם פרוספקטים וכל מיני דפים וחוברות שהוציאו אפילו בשפה הערבית בנושא הזה. הם קיבלו את זה, לפי איך שהוא בדק וחקר, הם אפילו לא קראו מה שכתוב שם. וככה הדברים התגלגלו. יצא לו שפעם אחת הוא נסע בדרך חזרה, הוא יצא רגע לעשות שירותים, והוא מצא עליהם הדרך שעון יד זרוק, לא זרוק, שנפל, והוא הסתכל, זה היה שעון יקר, שעון, אתם יודעים שיש שעונים של 500 שקל, יש של 1,000 שקל, יש גם 60,000 שקל, יש גם 200,000 שקל שעון, שעון יד. אז הוא לקח את השעון והוא הפך, הוא ראה שאותו בעלים חרט על הצד הפנימי את המספר פלאפון שלו. והיום יש לכם תוכנות כאלה אינטרנטיות שאתה לוחץ את הכפתור, אז הן יכולות לזהות של מי המספר הזה. והוא גילה שזה של אחד מהעובדים שלו, הלא יהודים, הערבים. ואז נכנסה לו השאלה, מכיוון שבתורה כתוב, וכן תעשה לכל אבדת אחיך אשר תובד ממנו ומצאתה לא תוכל להתעלם. דרשו חז"ל, וכן תעשה לכל אבדת אחיך, אחיך ולא הנוכרי. זאת אומרת שאתה לא מצווה להשיב אבדות של נוכרי, של גוי. מצד שני, מסופר לנו בגמרא על שמעון בן שטח, אחד מהתנאים החשובים, שפעם התלמידים שלו קנו לו חמור לצורך העבודה שלו, ועל החמור היה גם אבן טובה, והוא שאל אותם מה זה? הוא אמר, אנחנו לא יודעים, הוא מכר לנו את החמור עם זה. אז אמר להם, צריכים לשאול, אולי הוא טעה, אולי הוא התבלבל, הוא לא התכוון לתת גם את האבן הטובה ביחד עם החמור. הלך והחזיר את החמור לאותו, את האבן הטובה לאותו גוי, ואכן הגוי התברר שטעה. והוא אמר, איזה עם זה, איזה אלוקים זה, שהם מחזירים אבדות, זה לא דבר שמקובל בעולם הפתוח, והנה, הם יש להם את זה. אז מזה למדה הגמרא, וכך נפסק ברמב״ם, בשולחן ערוך, שאם האדם רוצה להחזיר לגוי את האבדה, והוא עושה את זה בשביל לקדש את שמו יתברך, שיראו כמה עם ישראל הם אנשים טובים, אנשים ישרים, אנשים אכפתים, אנשים שהם מתייחסים לזולתם בצורה הוגנת, אז בהחלט מותר. אפילו קידוש השם יכול לצאת מזה. ואז החבר החליט שהוא יחזיר את האבדה הזאת, שלח לחמך על פני המים, מי יודע מה יצא מזה. וזה דבר פלא, הוא הצליח לגרום להתפעלות,
ומכיוון שהאדם שאיבד את השעון היה טיפוס חריזמט, טיפוס כזה סוחף, אז כשהוא בא אליו עוד הפעם בהצעה, בואו נלמד שבע מצוות בני נוח, אז הוא קיבל את ההצעה שלו בעבר וברצון. הוא ארגן קבוצה של 20, הם יושבים פעם בשבוע, 20 ערבים, בשיעור תורה, שבע מצוות בני נוח. וזה כבר חצי שנה ככה. זה בדיוק מה שהתחלתי לומר, שיש שם כל כך הרבה, כשאת מדברת על הצדק ועל היושר ועל ההגינות ועל חברה מתוקנת, יש המון המון, הייתי אומר, שולחן ערוך שלנו מתחלק לאור החיים, לא שייך להם. יורה דעה גם לא שייך להם. אבל חושן משפט, כל ההלכות האלה של בין האדם לחברו בעסקי ממון, זה בהחלט יכולים ואפשר ללמד אותם לאורך ולרוחב ולעומק, ועם השיטות, והשיטה של הרמב״ם, והשיטה של הריף, והשיטה של הבית יוסף, ומה ההלכה נפסקה וכן הלאה, מה של צדק ויושר בין בענייני ממונות, איך שזה נקרא, זה בהחלט דבר שמתאים להם גם כן, והם עושים את זה, והם מודים שאחרי שהם עשו את זה חצי שנה, והם שמחים ומדברים, אפילו השיעור עובר אצלהם בוואטסאפ גם כן, הם שולחים אחד לשני וזה עושה רעש. ולמה? כל זה כתוצאה מזה שהוא יחזיר לו את השעון. אז קודם כל למדנו מזה שכשאתה רוצה להגיע לבן אדם, זה לא מתחיל מלהגיע אליו דרך השכל, אז אתה מגיע אליו דרך הלב. החזרת לי, הראית שאתה מכבד אותי, שאתה מעריך, מוקיר, מתייחס ביחס שווה, אז אני גם הולך לכיוון שלך. אבל מעבר לזה, אנחנו לומדים פה מסר. הקדוש ברוך הוא רוצה, או רצה בסיפור שלו, שהבן אדם ילמד את השבע מצוות בני נוח. אז הקדוש ברוך הוא עושה המון תחבולות שהדבר הזה יקרה. הוא עושה שהערבי לא ירצה ללמוד ממך את השבע מצוות. ואז אתה נכנס לתוך דילמה ואתה שואל את עצמך, מה אני עושה כדי שהוא כן יעשה? ואתה מתחיל להתלבט ולהתחבט, וכשמחפשים, מוצאים, אתה מוצא את ההזדמנות ואתה מעביר לו את המסר. והכל התחיל כדי שהיהודי ישים לב ויבחין, יש לך אפשרות להעביר את המסר, לא עשית את זה טוב עד היום. והראיה, כאשר הגעת במציאות מסוימת, בדוגמה הצלחת, בדוגמה טובה שמתאימה לו, הצלחת להביא אותו לזה. הקדוש ברוך הוא רצה להעביר לנו לפעמים באמצעות חיסרון, באמצעות קושי, באמצעות סירוב, שאנחנו נדע מה כן יש לנו, עד כמה יש לנו כן כוח לעשות ולהשפיע ולשנות. האמת היא שלא, זאת אומרת ישנם עוד קבוצות של לא יהודים בארץ, בעולם. כן, לא, קבוצות של לא יהודים שמאוד מאוד מתעניינים, ויש להם פה בארץ גם כן קבוצות של זרמים שונים שמנסים לעזור להם. הם אפילו הוציאו להם סידור, תפילה לאותם בני נוח שמתעניינים ביהדות. אנחנו בגישה שלנו, על פי מה שכתוב בהלכה, אנחנו לא מנסים לגייר. אנחנו טוענים שאדם שנולד יהודי זה מפני שזו השליחות שלו. אדם שנולד לא יהודי, יש לו שליחות להישאר לא יהודי. אין שום סיבה לעשות גיור, אין שום סיבה שהוא ישנה את עצמו. רק בודדים, מתי מעט ממש, נשמות מיוחדות. זה הנשמות שאנחנו מעוניינים שהם יגיירו. ושאר האנשים בהחלט ללמד, ושתדעו שמדובר בתנועות גדולות, במיוחד בחוץ לארץ, גם בארצות הברית וגם ברוסיה, של עשרות, מאות, אלפים, ואני לא אגזים, אני אגיד עשרות אלפים של גויים שמתעניינים מאוד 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 בלימוד של השבע מצוות האלה, והם מאוד מאוד מוכנים לשלם ומה שלא יהיה כדי שבן אדם יבוא, יהודי יבוא וילמד אותם. והסיפור הזה של הסידור זה סיפור שגם כן בשנים האחרונות יצא כתוצאה מהבקשות המיוחדות שלהם שיסדרו להם. יש אותו גם בעברית, יש אותו גם באנגלית, גם בצרפתית, גם ברוסית. כן, סידור מיוחד לבני נוח. הוא מושתת כמובן על
הסידור שלנו, על פרקי תהילים, רק שהשמיטו משם את האתה בחרתנו, את האלוקי, את הקידישנו במצוותיו וכן הלאה, הורידו את האלמנטים היהודיים וסידרו להם דברים בהתאם להם. ובזמנו גם הרב אליהו נתן לזה את הגושפנקה שלו ואת העזרה, והיו להם פגישות פה בארץ מדי פעם כדי איך לעזור להם להיות אנשים יותר טובים, אנשים שעושים את רצון השם באופן היותר נכון. מתברר, וזו הנקודה שאני רוצה להגיד, מתברר שכאשר מביאים לאדם, מכינים אותו לחשיבות של העניין בכל תחום שהוא, שבו הוא מתקשה, נותנים לו להבין את החשיבות של העניין. לפעמים זה צריך לבוא דרך הלב, דרך הרגש, ולפעמים דרך הכיס גם כן, ואז פתאום מתגלה שהוא כן שייך והוא כן מבין. אני יכול לומר לכם באופן אישי שהרבה פעמים נתקלתי בארץ פה בנשים שנכנסו להיריון מסיבות שונות ולפעמים מסיבות משונות, והם רצו לעשות הפלה. ולמדתי את הדוגמה הזאת, למדתי מיהודי צדיק בדור הזה, הרב בן ציון אבא שאול, שאני חיכיתי אותו בנושא הזה. כשהיה מגיע אליו סיפור כזה, אז הוא היה פונה לאותה בחורה והיה אומר, תשמעי, סך הכל בהיריון זה סבל מסוים, זה קושי מסוים, אני אשלם לך כמה שווה להחזיק הריון בבטן במשך חודש ימים. את רוצה 3,000 שקל בחודש, 5,000 שקל, וסגר איתה חוזה, ואחרי הלידה תביא אליי את הילד. וזה הכל, את תקבלי את הכסף שלך ואל תעשי הפלה. אז כמוהו, כמוני בנושא הזה, ואני הצלחתי עד היום למנוע מ-30 נשים את ההפלה, כי אני הבטחתי להם שאני אשלם, ואני גם חלק מהם גם שילמתי, היו כאלה שוויתרו, היו כאלה שהחזירו, אבל אף אחת לא רצתה לתת לי את הילד אחר כך, זה לא קרה, אבל פי שלא כל כך פחדתי מהעניין, אבל זה לא קרה אף פעם. מתברר שלפעמים אצל האדם, אצל כל אדם, הנקודה הזאת קיימת, חסר לו אולי בהבנה של החשיבות של העניין. הייתי אומר שמשהו צדדי, תמורת כסף, יכול לשנות, יכול להשפיע, יש לזה עוצמה מאוד מאוד חשובה, זה דבר יפה. אני חושב שזה הקדוש ברוך הוא הביא לנו סיפורים כאלה, דוגמאות כאלה, שאנחנו יכולות להשפיע, מפני שהוא רצה להראות לנו שאם יש בן אדם, זה בדיוק אפקט הנחה שאני קורא לזה, אם יש בן אדם מהצד, ממולך, ממולך, שהבן אדם הזה לא מעריך משהו מסוים, לא רואה אותו בצורה הנכונה, לא קולט אותו עדיין במצב האמיתי שלו, אז את יכולה לדעת ב-100% שאם את ראית את זה, אז כנראה גם אצלך החשיבות לעניין לא ב-100%. וזה מה שאני אמרתי לעצמי, ואז אמרתי, אם זה לא, אם כזה, אם כנראה לא חשוב כל כך בשבילי, האם אני מוכן להוציא על זה 30-40 אלף שקל? ויעשתי את הכסף הזה, זה לא מהכיס שלי, אבל אחרי שהצלחתי לעשות את את האפשרות הזאת, אז התברר שגם האדם שעמד מולי, במקרה הזה זו הייתה אישה, פתאום זה הפך להיות לה חשוב גם כן. זאת אומרת, אתה היית צריך לחזק את הדבר, חשיבות של חיי האדם וכן הלאה, בתוך עצמך, אז הוליד שגם האדם שמולך יחזק את עצמו, ואני חושב שזה אותו אפקט, האפקט של הנשיכה, והנשיכה עצמה היא תרופה, אתה מחזק את הצד אצלך, וזה מתחזק אצל האדם שעומד מולך. זה יחד עם ארגון פועה? לא, יש אפרת, לא פועה. אפרת זה ארגון בפני עצמו. הם נותנים, אני לא עשיתי את זה דרך מישהו, אני יכול להגיד, האפרת, הם בדרך כלל נותנים חבילה של לידה וכאלה, זה משהו אחר. פה זה היה, אתה יודע, פתאום אחרי שיעור ניגשת איזושהי אישה, היא אומרת שהיא בהיריון מהחבר שלה, היא לא התכוונה, זה לא פה, זה לא שם. היא רוצה להפיל אותו. אז היו כאלה באמת, אני זוכר מקרים כאלה שזה היו בנות שהן לא היו בגיל צעיר גם כן, היא רצתה להפיל, ונצלחתי לשכנע אותה לא להפיל, וזה הילד היחיד שיש לה, היא כבר עברה את הגיל, זה מה שיש לה, והיום היא אומרת תודה רבה 1,000 פעמים שהיא לא הפילה את אותו זה. אני מכיר גם סיפורים הפוכים,
שאחת שזה, היא נכנסה בהיריון, לא משנה, וזה עברה את הגיל ואין לילדים. זאת אומרת, הנושא הזה של החשיבות הוא מאוד משמעותי, אבל הוא גם כן מאוד תלוי בצורה שלך, איך שאתה רואה את הדברים. מספרים על שני יהודים עשירים, שלא עלינו, ירדו מנכסיהם, ירדו, נפלו, כמו שאומרים. אחד, היה איש ישר, יש אנשים כאלה שכשהם צריכים להיות פה ולב שווים, יש אנשים שזה לא רק פה ולב שווים, הם רוצים שגם לא יטעו בהם בחיצוניותם. אז כשהוא היה איש עשיר גביר, הוא לבש בגדים שמתאימים לעשיר ולגביר. כעת, כשהוא נרד מנכסיו, הוא רצה שזה יהיה ברור שהוא לא גביר, אז הוא לבש בגדים פשוטים, הוא עבר לגור בשכונת עוני וכיוצא בזה. החבר שלו נפל מנכסיו, אבל השתדל כמה שיותר להרחיק, כמה שיותר להעלים שלא ידעו מהנפילה שלו. הוא ביקש מהאנשים שיתנו לו לגור בבית עוד חצי שנה בלי תשלום. הוא המשיך ללבוש בגדים יפים, ומה עלה בגורלו? נפלו לפתחו כמה עסקים. הוא היה צריך הלוואות. ציבור העשירים, ידע שהוא אדם עשיר ועמיד, אז האמינו שהוא מסוגל להחזיר. נתנו לו אשראי גדול יותר, גם בבנקים, גם במקומות אחרים. הוא התחיל לעסוק עוד הפעם, והוא הצליח לחזור חזרה להשאיר אותו. הראשון נפל. השני הצליח לחזור חזרה. אני לא מטיף לצביעות או לשקר ולהראות שאתה עשיר כשאתה לא באמת כזה. אבל יש כאן לפעמים איזשהו ניסיון שבורא עולם מעמיד בו את האדם. כשאנחנו מדברים על מתנה שנתן הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רוצה לדעת שהאדם שקיבל את המתנה יודע לאחוז בה גם במצב רוח טוב וגם במצב רוח פחות טוב. ניקח אפילו את העשירות. האם אתה מסוגל להכיל אותה כמו שצריך, גם במצב רוח טוב, גם במצב רוח פחות טוב? אז כשהכל טוב, זה לא אומר שאתה באמת ראוי להחזיק כסף. אבל כשכבר נפלת, אבל הלב שלך נשאר לב של עשיר, תחושה של עשיר, אתה מאמין שזה שייך לך גם כשאתה לא רואה את הכסף מול העיניים, אתה העשיר האמיתי. העשירות לא מתחילה בחשבון הבנק, העשירות מתחילה בלב. זה איזושהי תכונה מסוימת. לפעמים, זה מה שאני רוצה לומר, דווקא הנפילה שלנו באיזשהו דבר, זוהי נקודת המבחן שלנו, נקודת הנשיכה, נשיכת הנחש. הנשיכה שבה הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם, לדעת הישכם אוהבים את השם אלוקיכם, האם באמת הדבר הזה שבו אתם עסוקים, האם אתם באמת אוהבים אותו, האם אתם באמת שייכים לו. לכן הרבה פעמים אנשים שזכו לחזור בתשובה, הם טוענים, עד שלא חזרתי בתשובה, היה לי והיה לי והיה לי, ומי שחזרתי בתשובה, פתאום נעשה כל מיני דברים הפוכים. התשובה היא כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. יש לכם, זה לא שאין לכם. אבל זה תקופה מסוימת של ניסיון לראות. האם זה שהתקרבת אל בורא עולם, זה רק בגלל שאתה חשבת שאתה תקבל כתמורה משהו, או שאתה באמת אוהב אותו? אחרי שהתברר שזה שהתקרבת זה בגלל שאתה באמת אוהב, אתה תחזור ותקבל כפל כפליים. הרבה אנשים נופלים באמצע הדרך, אבל התכלית והתקווה זה שהאדם מחזיק מעמד בניסיון ועובר אותו בהצלחה. נוח בנה טבע. הטבע הייתה 300 אמה אורך ו-50 אמה רוחב, 30 אמה גובה. כשאנחנו מדברים על אמה, אם אתם רוצים לתרגם את זה למטרים כדי שיהיה לנו קל בראש, תעשו חצי. 300 אמה זה 150 אמה. 50 אמה, סליחה, מטר, סליחה. 50 אמה זה 25 מטר, 30 אמה זה 15 מטר. כשאני יושב ומתבונן על התיבה של נוח בדמיון 150 מטר, ונכנסים שם כל בעלי החיים, נסו רגע לדמיין, פיל ופילה, קרנף
ולא יודע איך אומרים את זה, קרנפית, קרנפה, וזברה, זכר ונקבה, ועוד ועוד מהבעלי חיים. ראם עמד בחוץ, אבל רק תשימו אותם אחד ליד השני, את כל בעלי החיים. אבל זה לא רק הגן חיות התנ"כי והגן חיות הספארי, וזה הרבה מעבר לזה. אין מצב, אפילו אם הם יעמדו כמו פיתות אחד ליד השני, שב-150 מטר על 25 מטר תצליח להכניס גן חיות שלם מכל החיות שיש בעולם. אין מצב. ומי אומר את זה? לא אני אומר את זה, אומר את זה הרמב"ן. אומר הרמב"ן, אז למה הקדוש ברוך הוא ציווה? אם כך, חייבים לומר שזה היה נס. שהבעלי חיים בתיבת נוח, הם חיו בנס, בגודל הזה שהם נכנסו, זה היה נס. נשאלת השאלה, אם כך, מדוע היא הייתה צריכה להיות 150 על 25 מטר, אפשר שהיא תהיה 5 על 10, ותכניס לשם את הכל. איך? בנס? אם נס, אז נס עד הסוף. עונה הרמב"ן תירוץ נפלא, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עושה ניסים, אבל הוא רוצה שתהיה להנס איזושהי אחיזה בטבע, שזה לא ייראה כל כך בוטה, שזה לא ייראה כל כך מוזר ומשונה. הוא רוצה שזה יתלבש, בכאילו יתלבש. מי שיתחיל טיפ-טיפה לחשוב, לא צריך אפילו מחשבון, אלא טיפ-טיפה לדמיין איך שזה, אז הוא יבין שגם 150 מטר לא מספיקים לדבר הזה. אבל איזשהו דמיון שיהיה לזה כן. אני, בהמשך לדבריו של הרמב"ן, הייתי רוצה ללמוד מהתיבת נוח שלא הכילה, שהקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו איזשהו מסר. לפעמים אנחנו נמצאים בתיבת נוח, או אם תרצו במיטת סדום. מה זה תיבת נוח? נותנים לך גודל מסוים, אורך, רוחב, גובה, ואומרים לך תסתדר עם זה, כשאין שום סיכוי שאתה יכול להסתדר עם זה. והמבחן שלך זה האם אתה מסוגל לחיות בתפיסה של אחרית הימים. התיבה של נוח הייתה כמו אחרית הימים שישעיהו הנביא אומר, גר זאב עם כבש, שם כולם חיו ביחד. אז האם אתה יכול לחיות בתפיסה גאולתית של אחרית הימים, לפקוח את העיניים ולראות את הגאולה? איך? אומר, אני לא רואה איך זה מסתדר, אבל אני מוכן לנסות. באים עם איזושהי הצעה אליכם, רוצים את העזרה שלכם באיזשהו דבר, ואתם יודעות שזה למעלה מהכוחות שלכם. אין לכם את הזמן, אין לכם את הכוח, אין לכם את הכסף, אין לכם את הסבלנות. אבל בא בן אדם ואומר, אולי אתה מוכן להיות קצת גאולתי של אחרית ימים של תיבת נוח. אני אפתח את הלב שלי. אני מוכנה ברמה העקרונית. אחר כך נראה ברמה המעשית איך אני מורידה את זה לאלף, בית, גימל, דלת, ואז תתפלו לשמוע שתיבת נוח יכולה להיות גם אצלכם בבית. אתם תתפלו לראות שהנס והדבר היוצא דופן יכול להיות. לפעמים, זו הנקודה שאני רוצה להעביר, שלפעמים הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצבים כאלה שזה לא ייתכן, ממש לא ייתכן. מצד אחד לא ייתכן, אי אפשר, אני לא יכולה, אני לא מסוגלת, אין מקום. ומצד שני, זה בא אליי. זה ההשגחה הפרטית. אז באים ואומרים, תשמע, את לא חייבת לקחת את הכל, את לא חייבת לעשות את הכל, את לא אלוקים, את לא יכולה לעשות יותר מהכוחות שלך. אבל משהו. תפתחי מקום בלב לעניין, ואז בסייעתא דשמיא ייפתח גם איזשהו שפע גשמי. ככה הדברים מתנהלים בעולם. יש איזשהו קושי, והקושי מעמיד אותנו במבחן, והמבחן זה לראות האם אנחנו באמת שייכים לעניין, וברגע שאנחנו שייכים, זה נפתח. הגמרא מספרת על רבי בנימין. רבי בנימין הצדיק. יש אפילו את הקבר שלו פה בארץ, בנימין הצדיק. הוא היה גבאי צדקה. אחראי על הקופה, מחלק ביושר, בנאמנות לנצרכים. הייתה שנה קשה, כמה שנים קשות, ולא היה, לא היה לו אפשרות לפרנס את כולם, והיא הגיעה אליו אישה אלמנה, מסכנה,
והיא בכתה לפניו שהיא זקוקה ללחם. והוא אומר לה, תראי שהקופה ריקה, אין לי מה לתת לך. והיא אומרת, טוב, אז אני וילדיי נמות ברעב. אז הוא, שהיה בעל משפחה מרובת נפשות, פרנס אותה משלו, והקדוש ברוך הוא הוסיף לו כשהוא חלה 22 שנה. נשאלת השאלה, רבי בנימין, למה לא פרנסת אותה קודם לכן? היא באה, היא אמרה לך, אני זקוקה. הראית לה שהקופה ריקה. אז היא צריכה להגיד לך, אם אתה לא מפרנס אותי, אז אותה אישה וילדיה ימותו ברעב, ורק אז אתה מפרנס? וכי אתה לא יהודי? וכי אתה, בגלל שאתה גבאי צדקה, אתה לא מחויב במצוות הצדקה? אז בסדר, יש לך קופה, אבל יש לך גם חשבון בנק. אם הקופה ריקה, למה אתה צריך לחכות עד שהיא תגיד שהיא הולכת למות? התשובה היא שבאמת לא היה לו מה לתת לה. באמת לא היה. אבל ברגע שהוא ראה באיזה מצב אגום היא נמצאת, זאת אומרת שאין לה מי שיכול לעזור לה לגמרי, לחלוטין. אם אתה לא תעזור, אני פשוט מתה עם המשפחה, אז הוא פתח מקום למוחתר חתירה בתוך הלב, בעומק יותר, למעלה מהשכל, למעלה מהדעת, והוא הצליח בסוף להחזיק גם את משפחתו וגם אותה. איך? למעלה מהשכל. זה לא משהו הגיוני. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה להרחיב את את הצינור של ההשפעה של האדם פה למטה, מה הוא עושה בשביל זה? הוא עוקץ אותו. הוא נושך אותו כדי שיפתח. ככה מסופר במדרש על האיילה. האיילה יש לה רחם צר וקשה לה להוציא את ההבלה. אז בא נחש, זה אותו דבר. הוא עוקץ אותה והעקיצה הזאת גורמת לה להרפייה של השרירים שלוחצים, והיא מצליחה להוליד את האופר, אופר איילים. להוליד את הילד שלה. האמת היא שאנחנו גם כן ככה, אנחנו חתיכת רחם מלא שרירים, רחם שרירני, ואנחנו לפעמים לא משחררים, בכל התוקף לא משחררים. יש לנו עצירות רוחנית לשפע הרוחני שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת, והקדוש ברוך הוא נאלץ לשלוח נחש, לתת עקיצה, ומרוב הכאבים של העקיצה אנחנו שוכחים לרגע את הצורך שלנו לאחוז את השרירים שלנו, ואז השרירים לשנייה נעשים רפואיים, ואז מתרחשת הלידה. הנחש יש תפקיד לעשות רפואה. הנשיכה, הקושי, הצרה, זה כדי לפתוח איזושהי ישועה. וכל פעם שאנחנו נתקלים או נתקלנו באיזשהו דבר, סימן שהתקל הזה יש לו איזשהו מסר בשבילנו כדי ללמד אותנו איפה בדיוק אנחנו צריכים לשפץ את עצמנו, איפה אנחנו צריכים בדיוק לטפל בעניין שלנו. הגמרא במסכת ערכין אומרת דבר מאוד מעניין בנוגע ללשון הרע. אומרת הגמרא, לשון הרע הורג שלושה. הורג את זה שמדבר, כמובן ההרג פה מדובר במובן נפשי רוחני, שזה גם גרוע, אולי אפילו גרוע יותר מהמוות הגשמי. מי שמדבר הוא נהרג, מי שדיברו עליו הוא נהרג, ומי ששומע הוא מקבל את הלשון הרע גם הוא נהרג. שואלת הגמרא, שואלים המפרשים, זה שהמדבר מגיע לעונש אנחנו מבינים, זה ששומע הוא מקבל מגיע לעונש גם אנחנו מבינים, אבל מה השם זה שדיברו עליו? מה הוא עשה? דיברו עליי, מה אני יכול לעשות? דברים, האנשים מדברים, אני יכול לסתום להם את הפה? אומרת הגמרא, אם התגלגל על ידך שמישהו חטא באמירה או בשמיעה, סימן הדבר שיש לך שייכות לעניין. אז אתה צריך לשאת בעול של העונש, כיוון שאתה שותף לטרגדיה, אתה שותף לחטא, באופן עקיף, באופן פסיבי, אבל אתה שותף. כל פעם... מה, הוא עורר אנשים כביכול? כביכול, כן. במילים אחרות נגיד את זה, אל תמשוך אש. תשך את זה. אל תמשוך אש.
כתוב אשרי שחושדים בו ולא לא. אז אולי נעשה חשדות על עצמנו, נצא לרחובות, נשחק אותה גנבים בלילה, נעמוד ליד בתים עם דיסקים כאלה, לא לגנוב, רק כאילו כדי שהמשטרה תתפוס אותנו, כדי שנשב קצת בכלא, ואז נקבל ברכת השם, אשרי, אשרי שחושדים בו ולא לא. האדם צריך להרחיק ממנו כמה שהוא יכול את החשדות, כמה שהוא יכול את המחשבות. רק שאם כבר נקלע שלא באשמתו, נותנים לו ברכה אשריך שאתה תצא מזה חי. אבל זה לא שזה דבר מובחר, זה דבר שרחוק מלהיות מובחר. בכל פעם שאנחנו, כמו שיש באישון, יש מאשן אקטיבי ויש מאשן פסיבי, כל פעם שאנחנו נתקלנו למריבה, למחלוקת, לא באופן אקטיבי אלא באופן פסיבי, יש לנו איזשהו מסר שאנחנו צריכים לקחת. הייתה פה נשיכה, למה אני הייתי צריכה להיתקע כאן? למה הייתי צריכה להגיע כאן? יש לי איזשהו מסר. גם אם מישהו נתקע בי, סימן הדבר שאני צריכה להתחזק בנושא אחדות, בנושא שלום, אחרת זה לא היה קורה איתי. מי לימד אותנו? את זה דוד המלך. דוד המלך יצא לו באופן עקיף, שהוא שלח אנשים לאיזשהו דבר, ובאופן עקיף נוב עיר הכהנים, סיפור המפורסם, שדוד ברח משאול, הוא הגיע לנוב, אחימלך נתן לו, המלך נתן לו את החרב שדוד הוציא מגוליאת והרג בה את גוליאת, נתן לו לחם הפנים לאכול, כי הוא היה רעב, ובסופו של דבר היה איזה דואג האדומי שם שדיבר לשון הרע, העביר את זה לשאול, בא שאול הרב. אומרת הגמרא, החטא של הריגת נוב עיר הכהנים, ששאול המלך הרג, שהוא נענש על כך, היה תלוי האבון הזה גם על דוד המלך. התגלגל על ידך, קרה באמצעותך. לכן כשדבר קורה באמצעות בן אדם אחר, אפילו שלא בכוונה, הוא צריך לשאת את הדין. זה הסיבה שאם חלילה בן אדם באמת פנה עם הרכב שלו ופגע במישהו והזיק למישהו, או חלילה לקח חיים של מישהו, זה דבר שהוא צריך לתת עליו גם את הדין, אומנם לא כמזיד אבל כשוגג. זאת אומרת, יש לו איזשהו שייכות להם. מדוע הדבר הזה התגלגל על ידך? בעבר שאלו אותי פעם איזה מנהל עבודה ששלח פועל עם הרכב של העבודה, שלח אותו לעשות משהו וקרה מה שקרה, והפועל הזה נהרג לא באשמתו של בעלים, בלי שום, הרכב תקין, הכל תקין, עם רישיונות, עם ביטחונות, הכל בסדר, אבל הוא נהג בצורה מסוימת והתגלגל שהוא מת. אז באמת הוא צריך תיקון, יש תיקון, תיקון, תיקון מסוים, תיקון לנשמה שלו, תיקון לצדקה, תיקון ליתומים שנשארו, יש איזשהו תיקון, זה יתגלגל על ידך. וזה במקרים של אסון, חכמנא ליצלן, אבל זה גם בדברים עדינים יותר, קלים יותר, דקים יותר. גם בהם האדם צריך לדעת שאם הוא נקלע לעניין, יש לו גם כן מה לתקן. הגמרא מספרת את זה במסכת ברכות. גמרא מספרת על אחד מהתנאים החשובים, רבן גמליאל. רבן גמליאל שלט ביד רמה, היה נשיא, הוא היה חכם גדול, והייתה לו איזושהי שאיפה שכל העם יהיה מאוחד סביב הפסיקה שלו, סביב המחשבה שלו. והיו חכמים אחרים, אתם צריכים לדעת שכשאתם עובדים עם בני ישראל, בני ישראל זה עם חכם ונבון. אם אתם רוצים להיות מלכים על אנשים פשוטים, אז אין לכם שום בעיה, כולם ישתקו שוב שוב, יעשו מה שאתם אומרים. אבל ברגע שיש לך עסק עם עם ישראל, אז תמיד יהיו לך אופוזיציות, אתה צריך להיות מספיק כנה להכיל את האופוזיציה הזאת, לא יסכימו איתך על כל מילה שאתה אומר. אז רבן גמליאל אמר מה שאמר, לא ניכנס לדיון ההלכתי, והיה חכם אחר, רבי יהושע, שאמר משהו אחר. ורבי יהושע אמר את דבריו כאופן אישי, הוא לא הורה ככה הלכה לרבים, אבל לרבן גמליאל זה מאוד הפריע, והוא החליט להגיב בצורה עוצמתית, אולי אפילו עוצמתית מדי.
והוא פגע בכבודו של רבי יהושע, שהחכמים לא אהבו את זה. והם החליטו שהם צריכים להעביר את הנשיאות מרבן גמליאל לחכם אחר. ואז עלתה המחשבה, מי ראוי למלא את מקומו של רבן גמליאל? המחשבה הראשונה, רבי יהושע מתאים ביותר. אמרו החכמים, רבי יהושע לא יהיה. משום שרבי יהושע הוא היה הסיבה שבגללה אנחנו הורדנו את רבן גמליאל. אחר כך מינו בסוף את רבי אלעזר בן עזריה, המוכר לכולם האגדה של פסח, ובסוף החזירו גם את רבן גמליאל לנשיאות, אז היו שני נשיאים, שבועיים זה, רוטציה, שבועיים זה, שבועיים זה. זה קרה שוב, כשאני מדבר על הדברים, אני נזכר, זה קרה שוב, כשקורח יצא נגד אהרון הכהן ורצה שהכהונה תהיה אצלו, אז הגמרא, הפסוק מספר, התורה מספרת, שהתחילה שם המגפה, ויאמר משה אל אלעזר בן אהרון הכהן, קח את המחתה ותקטיר קטורת כדי לעצור את המגפה, כי לקטורת הייתה סגולה שיוצרת מגפות. אומרים המפרשים, מדוע משה פנה לאלעזר בן אהרון הכהן ולא פנה לאהרון הכהן בעצמו? הרי מי שמקטיר קטורת זה היה הכהן, אז למה אלעזר? עכשיו זה משהו שכהן, אז תכבד את הכהן הגדול. התשובה היא, הכהן הגדול היה פה נגוע, מכיוון שקורח הרי היה נגדו. אז כיוון שקורח היה נגדך, אתה כבר לעסוק במחלוקת הזאת לא שייך, אתה יכול להזיק, ההתייחסות שלך עלולה להזיק לך. אתה את המסר היית צריך לקבל, איך אתה מרבה שלום. ואני הייתי מעיז ואומר שהסיבה שאהרון הכהן השקיע כל כך בחיים שלו בנושא של להביא שלום בין איש לרעו, בין איש לאשתו ואישה לבעלה, זה מכיוון שהיה את פרשת קורח. פרשת קורח חיזקה אותו שהתפקיד שלו בעולם זה עניין של שלום. מדוע? הוא אומר, אם נתגלגל על ידי שיש בן אדם שכל כך עשה חורבן ומחלוקת והוא חלק עליי, אני הייתי כאילו הדלק שלו למחלוקת. אני הייתי המוטיב שלו למחלוקת. אני חייב להילחם בנושא של מחלוקת עד הסוף ולהרבות שלום בעולם, שלפי התיאורים הוא עשה במשך ימי חייו בכל יום 5 זוגות שלום בית. אני לא מכיר אפילו מטפל נישואים אחד שעושה את זה על בסיס יומיומי. זה משהו פנטסטי, זה משהו, מספר גרנדיוזי. זה כולל שבתות, ימים טובים, יום הכיפורים ותשעה באב. לא להפסיק יום אחד בנושא הבאת השלום, מפני שהוא לקח את הנחש, את החטא של קורח, והוא הבין שאם זה היה קשור אליו, אפילו בעקיפין, סימן הדבר שאתה צריך ללמוד מזה מסר. ואנחנו כולנו צריכים לחפש את הנחשים. עכשיו זה עונת הנחשים, מדברים על זה שיוצאים וזה, וכשיהיה לכולם רפואה שלמה, כל אלה שננשכו. אבל הנחש גם בא ללמד אותך איזה מסר, למה אתה שייך, ומהו התיקון שאותו אתה צריך לעשות. תקשיבו לסיפורים שאתם קוראים, לסיפורים שאתם שומעים, למה בהשגחה פרטית שמעתם סיפור זה, או למה שמעתם סיפור אחר. לפעמים זה יכול להיות סיפור אפילו על אדם שהוא לא יהודי, לא שייך דווקא לדת משה, ואף בכן יש איזשהו מסר עמוק מאוד שהקדוש ברוך הוא מעביר באמצעותו אליך פה בעולם. לפני שנים יצאה אוניית של נופש, יצא לנסיעה עם משפחה, הורים, ילדים, ובצורה לא מובנת, לא מוסברת, רב החובל טבח שם את כולם, את האבא, את האימא, את הילדים, את כולם, והוא בעצמו ברח נמלט והצליחה להינצל מתוך האונייה הזאת רק ילדה אחת, בת 11, שקפצה מצוף בתוך האוקיינוס הפתוח, תוך כדי שהיא קפצה היא נטבלה בתוך דלק של האונייה שכבר התחיל לצאת, וככה היא שטה לה במשך
ארבע יממות שלמות, לילה ויום. תנסו לדמיין את עצמכם, לא באוקיינוס ביום, באוקיינוס בלילה. שקט, מים, מצוף מסכן, ילדה בת 11. איך אפשר להאמין? היא יצאה מזה והיא יצאה שפויה. סביבה קרישים, לוויתנים, הם לא ניגשים אליה רק בגלל שהיא כולה נודפת ריח של דלק, וזו הייתה ההצלה שלה. היא ככה חצי מעולפת, עם מים, בלי מים, היא יצאה בסוף. היא אפילו, הטראומה הזאת אפילו נשכחה, עשו לה היפנוזה כדי להוציא את כל מה שהיה. דרך ההיפנוזה, דרך אגב, גילו מי זה שרצח את כולם, כי היא עוד הספיקה לראות איזה שהם דברים שכשחיברו אותם גילו מי זה היה הרוצח. אבל הדבר הכי מעניין, שכשאתה קורא את הסיפור שלה, היא אומרת, בכל הימים הללו שהיא הייתה שמה במים, לא היה לה אפילו רגע אחד של מחשבה, אחד, שהיא לא תנצל. רגע אחד שהיא חשבה לא לנצל. כמה שניות האדם צריך אם עובדת ממנו התקווה כדי שהוא יאבד את כל ההשתנות שלו? אני חושב שזה בין 15 ל-30 שניות. זמן קצר מאוד אם לאדם נאבדה התקווה או שהוא מתגלגל בכל המדרגות, אין לו כוח. ופה יש לך ילדה בלי אבא, בלי אמא, והיא ראתה את הרצח של ההורים שלה. אולי אז היא לא זכרה אותו, אבל היא ראתה את זה. והיא בתוך ים עוין לא ברור, תוך כדי שהיא צפה באמצע הלילה, היא נרדמת ואפה לתוך המים, ומצליחה איכשהו לחזור למצוף חזרה, לתפוס אותו חזרה, משהו עזוי לחלוטין. אבל מזה אתה לומד. אתה שומע סיפור כזה, אתה לומד. הכל תלוי באמונה שלך. הכל תלוי ביכולת התקווה שפועמת בקרבך. אז מה זה אומר? זה אומר שאם אתה שומע דבר כזה, אתם לא טיפלו בעזרת השם לאוקיינוס, ולא תהיו על המצוף, אפילו לא חצי דקה בעזרת השם. אבל מה המסר? המסר זה שיש פה נשיכה, אמנם לא נשיכה ישירה, אבל נשיכה תודעתית, שהקדוש ברוך הוא אומר, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. הייתם עומדים בדבר כזה? בחצי מזה? אולי צריכים להתחזק קצת באמונה, קצת בעוצמה. אנחנו נכנסים עכשיו לחודש תמוז, ימי בין המצרים, 9 באב. היה חסיד אחד שבא מארץ ישראל לרבו שהיה בחוץ לארץ. זה היה שבת חזון כשהוא הגיע, שבת שלפני 9 באב. והוא היה ככה, כולו קודר, כולו רציני, מעונן חלקית. שואל אותו רבו, למה אתה כל כך עצוב? שבת חזון, אה? אני רוצה להגיד לך משהו. שבת קודש היא מארחת נפלאה. אתה יודע למה? תאר לעצמך שראש חודש חל בשבת. אנחנו מקבלים את הראש חודש בשבת יפה מאוד. אומרים יעלה ויבוא בכל תפילה. בכל ברכת מזון אנחנו מוסיפים יעלה ויבוא. אנחנו מוסיפים הלל בתפילת השחרית בבוקר. שבת מכניסה אורחים יפה. ומה יקרה אם ייפול חול המועד בשבת? זה קורה כל פעם, גם בפסח וגם בסוכות. שבת חול המועד. אז אנחנו לוקחים את המוסף של שבת ומחליפים אותו במוסף של 3 רגלים. אנחנו מכבדים את השבת, את החג, ונותנים לו את תשומת לב שלו. ומה קורה כאשר חל יום טוב בשבת? כל התפילות הופכות להיות תפילות של יום טוב, ורק מכניסים את השבת בסוגריים שם בתוך התפילות, אבל התפילות הן של יום טוב. ומה קורה כששבת חלה ביום הכיפורים? אז יום הכיפורים הוא השבת שבתון, הוא המרכזי. שבת מכניסה אורחים יוצא דופן, חוץ ממועד אחד, 9 באב. אם 9 באב חל בשבת, אז שבת אומרת ל9 באב, אוף אוף, לך קדימה, תתרחק, אני לא מורידה את הראש בפניך. ללמדנו שכשבן אדם יש לו איזשהו מצב קודר, איזשהו מצב עצוב, זה נשיכה. מה הנשיכה הזאת באה ללמד? אתה מסוגל להיות שמח גם כשלא הכל הולך לך? אתה מסוגל, התפקיד שלך זה למוסס את אותה עצבות, לסלק אותה, להעיף אותה,
לא לתת לה את האפשרות לשכון בתוכך ולשבוט בתוכך. מספרים על פעם היו אנשים הולכים בבית משבת שבת, אפילו יום יום היו הולכים מעיר לעיר, היו אומרים דרשות, היו קוראים להם מגיד, מגידים, אומרים מגידים, אומרים דברי תורה, דרשות. מספרים על איזשהו מגיד שהגיע לעיירה לשבת, סיכם שהוא ידרוש בבית הכנסת שבת אחרי צהריים, שבת של קיץ, בזמן הכל בסדר, הוא מגיע לבית הכנסת, יש שם 2.5 אנשים. מה זה? זאת אומרת, הוא ראה בתפילה, זה בית כנסת גדול עם 300 איש, למה 2.5? אמרו לו, כאן בעיירה יש איזשהו אדמור אחד שהוא עושה טיש, טיש זה שולחן, הוא עושה שולחן של שבת, הוא עושה אחרי צהריים. אז כל האנשים הלכו אצלו, אתה נשארת בלי אנשים. אמר המגיד הזה, מעניין, האדמור הזה יודע לדבר כמו שאני יודע, יודע לדבר יפה, מרתק. אני הולך לשמוע אותו, נראה מה הקסם שלו, שאנשים הולכים אחריו ולא נשאר פה אף אחד. הלך, ישב, שמע, הכל יפה, אבל לא משהו יוצא דופן, לא משהו. מאוד הפריע לו. אז למה אנשים הולכים אליו ולא באו אצלי? הוא החליט לא פחות ולא יותר לגשת אל האדמור בעצמו ולשאול אותו. נכנס אצלו ביום ראשון, שואל אותו, כבוד האדמור, תסביר לי, אני מדבר יותר טוב ממך. ביני ובינך, אף אחד לא שומע, אני מדבר יותר טוב ממך. למה האנשים באו אליך ולא באו אצלי? אמר לו, אדמור, אני אענה לך. לי יש אבל שאלה אחרת קודם. בתורה כתוב שיעקב אבינו, כשהוא היה בגיל 86, הוא אמר ללבן, אבא את אשתי ואבוה אליה. זה משפט שאפילו אצל החבר'ה היום לא מדברים ככה. מבקשים את ידה או כל מיני כאלה, אבל לא מדברים בסגנון כזה בוטה. רש"י אומר, אל תחשבו שיעקב אבינו היה קל שבקלים כזה, אלא פשוט הוא רצה להעמיד תולדות. הוא ידע שהוא צריך להעמיד 12 שבטים, לכן הוא אמר, תביא את האישה שלי וזהו. אתה רואה? הוא דיבר בצורה בוטה ומפרשים אותו בצורה חיובית. לעומת זאת, בלעם הרשע אומר לבלק, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם לעשות קטנה או גדולה. בלעם מתנהג, הוא אומר דברים שמוראים עד כמה הוא בטל, עד כמה יש לו קבלת עול, עד כמה הוא בטל אל הקדוש ברוך הוא ולרצונו של הקדוש ברוך הוא. רש"י למטה אומר, בלעם אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, מלמד שנפשו הייתה תאבה, רעבה לכסף, הוא לא היה מושלם. אומר, אני לא מבין. אומר אותו אדמור, אני לא מבין. יעקב אומר מילים בוטות ומפרשים שהוא התכוון לדברים עמוקים וגבוהים. בלעם אומר מילים יפות של קבלת עול ולוקחים אותו ואתה סתם חתיכת תאוותן שרוצה כסף וזהב. זה לא פייר. אומר, התשובה היא מאוד פשוטה. היהדות היא לא מילים. זה לא מה אמרת. היהדות זה מי אתה. מי אתה? כולם ידעו שיעקב הוא צדיק. כולם ידעו שהוא לא ראה קרי מימיו. כולם ידעו שהוא לא חיפש נשים. כי אם הוא היה מחפש נשים, אז הוא לא היה מתחתן בגיל 86. כולם ידעו את זה. אז גם כשהוא התבטא איזשהו ביטוי, פירשו את זה לשבחו. בלעם, כולם ידעו שהוא איש תאוותן, כולם ידעו שהוא איש נמוך, אז לכן, גם כשהוא אומר משפטים יפים ונמלצים של קבלת עול לפני ריבונו של עולם, אנחנו יודעים שמאחורי המשפטים האלה, זה לא עומד, לא עומד שם שום דבר. וזה המבחן שלנו היום. המבחן שלנו היום זה לא מה אמרת, זה איפה אתה נמצא. האם כאשר בא לפניך איזשהו דבר, איזשהו ניסיון, איזשהו קושי, איזשהו אדם שיתנהג אליך לא באופן שאתה ב-100% ציפית שיתנהגו אליך, האם אתה מבין את המסר ומתנהג בהתאם, או שאתה פורץ את כל הגבולות,
פותח, מוציא מהפה את כל הג'יפה, כך אומרים ברחוב, את כל התינופת אתה מוציא החוצה ומאבד את ההשתנות שלך לגמרי. זו נקודת המבחן. רוב המחלוקות, רוב המריבות, ואולי אפילו כולם באים לעולם כתוצאה מחוסר הבנה. אין לי ספק שכל אחד ואחת מהיושבים כאן נתקל יותר מאשר בפעם אחת שהוא רואה איך אחד נושך את השני במריבה, והוא מסתכל ואומר, תראה איך הם רבים כמו ילדים קטנים, תראה איך הם לא מבינים מה הוא מתכוון, מה הוא לא מבין, מה היא אומרת, היא לא מבינה מה הוא אומר, והם רבים פשוט על שטויות, על דברים שבכלל לא היה צריך לריב עליהם. אין לי ספק שזה קיים. אבל כשזה מגיע אליהם, מה קורה כשזה מגיע אליהם? בחוץ לארץ יכול להיות רחוב, שברחוב הזה בצד אחד יש בית כנסת, ובצד שני יש טמפל רפורמי. ויש שם יהודים שהולכים להתפלל כאן, ויש יהודים שהולכים להתפלל שם. מעשה היה בליל שבת, בקבלת שבת, קיץ, כל המזגנים עובדים, כל האורות, פתאום נפל החשמל של בית הכנסת. אי אפשר להדליק חשמל בשבת, אז צריכים להזמין גוי. יוצא אחד המתפללים, מתנדב לפתח בית הכנסת, והוא עומד ככה על הפתח, ממתין כובע חור שיעבור איזשהו גוי או גויה, יבקש מהם להדליק את החשמל, בינתיים הציבור ממשיך הלאה לשיר. בדיוק באותו הרגע יוצאת הרבאית הרפורמית מהטמפל שבממול. והיא מסתכלת עליו, והיא הרי מבית יהודי, אז היא יודעת שאם יהודי עומד בחוץ ומסתכל ככה, אז הוא מחפש עשירי למניין. אז היא מסתכלת, היא אומרת, אם הוא מחפש עשירי, אתה צריך עזרה? אז הוא אומר, לא, אני מחפש גוי. היא התעצבנה. אני לא מתאימה לך למניין. גוי הוא צריך, אישה הוא לא ייקח, גוי הוא רוצה. לך תסביר לה שהבן אדם מחפש מישהו שיעיר לו את החשמל, גם שאת רפורמית, אבל אני לא אתן לך כיהודיה להדליק לי את החשמל, לא באתי לבזות אותך, לא באתי לזלזל, אבל תדעו שרוב המריבות אצל בני האדם נוצרים מחוסר הבנות. מספיק שפעם אחת הקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה מול העיניים על אנשים אחרים, ואנחנו כבר יודעים איפה זה נמצא אצלנו, עד כמה אנחנו צריכים לעשות מהנשיכה שראינו שהם נושכים אחד את השני, להבין כמה אנחנו צריכים מזה להימנע, מזה לברוח, לא להיכנס לזה. זה עבודה, זוהי העבודה שלנו. היו שתי נשים צדיקות במצרים, אחת יוכבה ואחת מרים, זה אמא ובת. קראו להם במקרא שפרה ופועה. שפרה על שם שהיא הייתה מחזקת את האיברים של הילד בגשמיות, פועה על שם שהיא הייתה מרגיעה אותו נפשית, זה היה הכוח המיוחד. מעניין, יש להם שם, ואתם יודעות שעם שם לא משחקים, והקדוש ברוך הוא הסכים שבתורה שלו יקראו להם שפרה ופועה. אתם יודעים למה? אתם יודעות, מפני שהקדוש ברוך הוא אהב את המעשה הזה, ההשקעה, את האכפתיות הזאת שהם השקיעו בילדים כאלה שלפי החוק הם צריכים להטביע אותם ביאור. זה ילדים שאין להם סיכוי. זה ילדים שלא אמורים לחיות. יכול להיות שעכשיו אני משקיעה בילד שמחר יתפסו אותו החיילים של פרעה ויזרקו אותו למים, ואני משקיעה בו. אני עושה, הם עבדו באופן של למעלה מהשכל, למעלה מההיגיון לגמרי. כשבן אדם עובד למעלה מהשכל, למעלה מההיגיון, זה יקר מאוד בעיני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לקח מצלמה וצילם אותם, את זו איך היא משפרת את הוולד, את זו איך היא פועל הוולד, והוא קרא להם על השם של הצילום הזה, יש תמונה ולמטה כיתוב, שפרה, פועה. למה?
הייתם מסוגלות לעשות גם כאשר לא הבנתם ב-100% איך זה יסתדר. זו העוצמה. שבן אדם רואה מול העיניים שלו איזשהו דבר, לא מסתדר לו, והוא ממשיך לעשות את האמת, את הצדק, את היושר, אפילו שזה לא מסתדר. משה רבינו בפרשה שלנו, קיבל ציווי מהקדוש ברוך הוא לדבר אל הסלע. הוא לא דיבר, הוא עיקה את הסלע. אומר הקדוש ברוך הוא, על אשר מעלתם בי להקדישני, לא קידשתם את שמי בימי מריבה, גם אתה משה וגם אתה אהרון לא נכנסים לארץ. מי מריבה. אני חושב שכל אחד שנקלע פעם, אפילו לא צריך היה להיקלע לשמחת תורה בבית כנסת חב"ד, אלא רק לשמוע את המוזיקה, יש שיר על הסלע, אח, אח, ויצאו מים. השיר הזה מיוסד על פזמון שאנחנו אומרים בתפילת הגשם, על הסלע אח ויצאו מים. ואני לא מבין, הרי משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל בגלל שהוא היכה על הסלע, איך אנחנו יכולים לפזז ולחרקר ולשיר את השיר על הסלע אח אח, על הסלע אח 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 אח, ועוד עושים את האח אח הרבה פעמים שם. מה זה? זה אלבון למשה רבנו. בגלל זה הוא לא נכנס לארץ. משה רבנו בגלל הענווה שהייתה לו. אומרת התורה, אומר אברבנאל, אומר רעיון מעניין מאוד. אומר האמת היא שמשה רבנו לא נכנס לארץ לא בגלל מי מריבה. מי מריבה זה היה משהו צדדי. הוא לא נכנס לארץ בגלל סיבה אחרת של המרגלים. מה היה הסיבה של המרגלים? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לא אמר לו כלום. באו בני ישראל, אמרו למשה רבנו, אנחנו רוצים לשלוח מרגלים, אבל הם אמרו שהם רוצים את המרגלים רק כדי לדעת איך להיכנס, באיזה עיר להיכנס בהתחלה, איזה עיר מספר אחד, איזה עיר מספר שם, זה כל מה שהם רוצים. לדעת את הדרך אשר נלך בה, זה הכל. משה רבנו לקח את זה, שאל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך אומר, תעשה מה שאתה רוצה, וכדי לחבב עליהם את הארץ, משה רבנו התחיל להוסיף שאלות. תגידו מה קורה לארץ הזאת, וכמה ערים, וכמה בצרים, וכמה זה, ותביאו פירות. עם ישראל לא חשב על זה רגע אחד. עם ישראל לא ביקש לדעת מה יש בארץ, רק רצה לדעת את הדרך. משה רבנו הוסיף שאלות. בגלל השאלות שהוא הוסיף, המרגלים קיבלו תאבון לרדת לפרטים ולהכניס את הראש שלהם. משה הכניס את הראש שלו, הם הכניסו את הראש שלהם, וכתוצאה מזה הם יתנו פרשנות משלהם, והלך שמח, עם ישראל לא רצה להיכנס לארץ. יש, בפשטות זו הייתה טעות. בפן החסידי הוא רצה ללמד אותנו איזשהו מסר. היה שווה לו ללמד אותנו מסר. כל פעם שאתם נתקלים בדבר שאתם צריכים לעשות, אל תשאלו יותר מדי שאלות. ביידיש אומרים, שאלה זה טרף. אתה יוצר שאלות? אה? כן. השאלה יוצרת טרפה, היא יוצרת משהו לא טוב. זה היה אצל משה רבינו גם כן ככה, וזה היה המסר שהוא לימד אותנו. לכן אנחנו שרים על הסלע אח, אין לנו עם זה שום בעיה. זה לא אבון, אדרבה. כתוצאה מזה שהוא היכה על הסלע, הרבה מאוד אנשים שתו מים. וזה חטא קטן. היה שם הרבה קידוש השם. אבל השאלות המיותרות הן הדבר המיותר של האדם. אתה נתקל באיזשהו דבר, תלמד את המסר, גם אנחנו לומדים את זה ממשה רבינו, זה שהוא לימד אותנו. אתה נתקל, אתה רואה שריבוי שאלות מיותרות במקום שלא היה צריך הוליד איזשהו דבר לא טוב, כשאנחנו יודעים מהי האמת, כשאנחנו יודעים מהי הדרך, כשאנחנו יודעים מה רוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים, סוגרים את העיניים, נוסעים קדימה, מתעלמים ממה שסביב, ואז שורה אורן סוף על המעשים שלנו, ואנחנו רואים סייעתא דשמיא במה שאנחנו עושים. בשורות טובות.